נתחיל? אוקיי, רבקה עכשיו הולכת לעשות באמת החובה, שמי אמרה לך לעשות את זה? יעל אמרה לה לעשות את זה, אוקיי? צריכה לשבור ביצה על הראש שלה. רבקה, את מוכנה? כן? אוקיי, סבבה. בואי, שנייה, תעמדי כאן, אני רוצה לראות, בואי, נו. לא, תתקדמי. אוקיי, נו. אוקיי. את מנקה את זה. אומייגאד, בואי לקור. שנייה, הנה. דווקא צריך. זה פפרצי, תסגרי את זה. יש לך סנן. נחמד. מה זה נעים לקבל ביצה בתוך הבטן? טוב, טוב, ביי.